אז נעשה סרטון קצר על Kicks Over Time, שזה בעצם לכתוב לתופים סלשים ומעליהם לכתוב תווים. אנחנו נוסיף כאן סט תופים. כשאני לוחץ על סט תופים, הוא נותן לי בעצם את כל האופציות של התופים שיש לי, בעצם כשאני יכול להוסיף. אז בוא נגיד שהוספתי כאן סלשים באמת. ואז אני עושה Customize Kit ובוחר תו ריק כלשהו, זה לא משנה, יש לי כאן מבחר תווים ריקים. אני קורא לו בשם Kicks Over נגיד. Default Voice יהיה 3 או 4. כיוון כלפי מעלה, והמיקום בחמשה יהיה -1, זה המיקום שלו. ואז בוא נוסיף כאן, נלך לכל 4, הופלה פה למטה, נלך לכל 4, ואני אכניס כאן נגיד הפסקה של חצי, ואז הפסקה של רבע, ואז אני אלך לזה ויוסיף פה שמינית ורבע. עכשיו נשארו לי כאן תווים עגילים, אז אני לוקח אותם ומוחק אותם. בגלל שיש לי כבר משהו בשכבות האחרות, הוא לא יציג לי את ההפסקות האלה.